אז מה קורה איתנו? בואו נדבר רגע. אנחנו חיים בעולם שבו הכל סופר נגיש ומתעדכן בלי הפסקה. בעצם עידן שכל כך הרבה רשתות חברתיות, פייסבוק, טוויטר, אינסטגרם, טמבלר, ונחשיב גם את יוטיוב, נכון? מכאן בעצם עולה השאלה עד כמה זה טוב לנו לעומת כמה זה על הפנים. היום יש כמיליארד משתמשים בפייסבוק ומועלות בערך 100 שעות וידאו בדקה. ואם נסתכל שנייה על טוויטר, מועלים בערך 800 טוויטס בדקה. דאם, שלא תבינו לא נכון. אני הכי חוטאת בחטא הסלפי. אבל אם נעצור שנייה לחשוב על זה. יש מצב שאיבדנו את החיבור האמיתי שלנו לבני אדם? ברחבי העולם יש כ-8.23 מיליארד משתמשים ברשתות השונות. ולפי סקרים, כ-91% מבני הנוער בישראל שגולשים באינטרנט, גם חברים ברשת חברתית כלשהי. הולי שיט. הכל וכולם כל כך קרובים אלינו ותמיד שם. ומצד שני, כל כך רחוקים. כמה זה מקשה על היקשרות אמיתית. בדור שלנו יצא לי לשמוע יותר ויותר מהאנשים על בעיות של קרבה, של פחד מהיקשרות לאנשים אחרים. אני לא יכולה שלא לתהות. יכול להיות שיש פה קשר? אז אולי פעם הבאה שאנחנו בשיחה מגניבה לגמרי עם מישהו בפייסבוק צ'אט, בוואטסאפ, נעצור רגע ונחשוב איזה אש זה יכול להיות להיפגש על אמת. בקיצור, אם נסכם את כל זה, נראה לי שברגע שנצליח להגיע לאיזון בין החיים האמיתיים לחיים ברשת, נוכל באמת למצות את כל מה שיש לעולם החדש והמטורף הזה להציע לנו. אז עד כאן לחפירה שלי, תעלו תמונות, תשתפו סטטוסים, אבל תזכרו שיש בחוץ גם עולם אמיתי, כן?